שלום, שמי יקיר בן משה, אני משורר ומשמש בתור העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את השיר הילדים המקסים והנצחי, כן לציפור, של חיים נחמן ביאליק. אני אקרא את השיר בניגון אשכנזי, כך השיר נכתב וכך בזמנו הוא גם נקרא. כן לציפור בין העצים, ובכן לה שלוש ביצים, ובכל ביצה הס פנטייר, ישן לו אפרוח זעיר.